שלום, בוקר טוב לכל מי שאיתנו, גם בזום וגם בפייסבוק. לי קוראים ניר חסון ויש לי אוזניים למרות מה שזה נראה. אנחנו פה באירוע של מכון טרומן, תחת הכותרת לא בתכנון, הריסות בתים בירושלים המזרחית, אל וולג'ה כמקרה בוחן. איתנו נמצאים כבוד השופטת לשעבר מבית המשפט המחוזי בירושלים, נאוה בן-אור, עורך דין ארז קמיניץ, המשנה, עד לאחרונה, המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, אברהים אל-ארג' מתושב וולג'ה וחבר ועדת התושבים לקידום התכנון בכפר, ויחד איתו גם חסן אבוטין, גם הוא מוועדת התושבים, אביב טטרסקי, חוקר ומקדם תכנון בעמותת עירמים, ודוקטור מיכל ברייר, חוקרת במכון טרומן ויו"ר עמותת במקום. הדיון, המפגש היום יהיה סביב הכפר, השכונה וולג'ה, שהיא שכונה ירושלמית, כמו שאר השכונות. היא הפכה להיות שכונה ירושלמית ב-1967, כשהעבירו את קו הסיפוח, קו הגבול המוניציפלי של ירושלים באמצע הכפר. למעשה הכפר איפשהו שוכן כיום בגדה הדרומית של נחל רפאים, זה הגלגול השני שלו. התושבים, תושבי וולג'ה, הכפר המקורי היה בגדה השנייה, בגדה הצפונית של נחל רפאים, וב-1948 התושבים עקרו מהכפר שנמצא, הריסותיו נמצאות פחות או יותר מתחת למושב המנדב, ועברו לצד השני, ושם ייסדו מחדש את וולג'ה. עכשיו, ירושלים, כולם יודעים, זו עיר של אבסורדים ואנומליות לרוב, אבל וולג'ה הוא מקרה באמת קיצון, גם של אבסורד וגם של אנומליה. כי למרות שהכפר סופח והוא כאמור שכונה בירושלים, המערכות הישראליות כמעט לא מכירות בכך. אתמול נכנסתי לאתר ה-GIS של עיריית ירושלים וחיפשתי לפי רשימת השכונות, ווולג'ה לא מופיע כשכונה בירושלים. אני גם נוטה להאמין מהיכרות די עמוקה של המערכות, שיש מעט מאוד פקידים במשרד החינוך בעיריית ירושלים, במשרד התחבורה, שיודעים בכלל להצביע איפה נמצאת וולג'ה. אבל כמו שאביב פעם לימד אותי, זה אבסורד, כי וולג'ה בעצם נראית כמעט מכל מקום בירושלים. כמעט כל מקום שתצאו החוצה ותרימו את הראש ותדעו איפה לחפש, אתם תראו את וולג'ה, זה אחת השכונות הכי נצפות שיש לנו בעיר. אבל יש אבסורד נוסף בוולג'ה. בשבוע שעבר הסתובבנו שם קצת, מיכל ואביב ואני, ומצד אחד זה באמת אחת השכונות, אחד האזורים הכי יפים בירושלים, כפר פלחי עם מוקף בבוסטנים ובטרסות, ירוק ופורח, ומצד שני, הכפר הזה מוקף בגדר הפרדה די מכוערת ומנוקד באין סוף ערימות של בתים הרוסים. הבתים האלו נהרסים על ידי היחידה הארצית לפיקוח, הרשות לאכיפה במקרקעין, צריך לקרוא לה, במשרד האוצר, בגלל העובדה שהם נבנו ללא יותר בנייה. התושבים טוענים שאין בעצם שום אופציה חוקית לבנות בשכונה הירושלמית של הכפר, בשכונה בחצי הכפר שסופח לירושלים, שכן מ-1967 ועד היום לא אושרה ולא קודמה אף תוכנית מתאר חדשה לשכונה הזאת. זאת אומרת, אין שום אפשרות חוקית לבנות שם. וזו השאלה המרכזית שתעמוד במוקד הדיון שלנו. האם מערכות האכיפה, התכנון, המשפט, אפילו הפוליטיקה, צריכות לשקול שיקולים נוספים חוץ מהחוק היבש של מי שבנה באופן לא חוקי, לכן צריך להעניש אותו ולהרוס את ביתו. צריכות לשקול שיקולים נוספים כשהם באים להתמודד עם הבעיה הזאת של בנייה בלתי חוקית. מה המקום של תהליכי תכנון ובנייה בהקשר של עיר בסכסוך? כמו בירושלים, והאם הריסות בתים הם כלי לגיטימי ואפקטיבי של משילות. לא סתם אנחנו מתכנסים היום, בעוד 6 ימים יתכנס בית המשפט העליון לדון, שוב צריך להגיד, בסוגיית הריסות הבתים בוולג'ה, זה ערעור על עתירה מנהלית שהגישו התושבים
בעתירה הם דרשו שוועדות התכנון יקדמו תוכנית מתאר, או ידונו בתוכנית מתאר שהם עצמם הכינו לכפר, והעתירה הזאת נהנתה, זאת אומרת, בית המשפט אילץ את ועדת התכנון המחוזית לדון בתוכנית המתאר שהגישו התושבים, אבל הוועדה המחוזית דחתה באופן גורף את התוכנית, ובעצם הביאה למצב שבו כ-40 בתים בשכונה הזאת אמורים להרס באופן מיידי. בין היתר, הוועדה קובעת שכל תוכנית שתוכנן בכפר צריכה לשמור על שטח פתוח, תוך בחינת האפשרות לשמר חלק מהאבנים ההיסטוריים הקיימים בגרעין הכפר. זאת אומרת שהוועדה המחוזית קובעת שכמעט אין שום אפשרות, וגם לא עתידית וגם לא בתכנון, להרחיב, לבנות, אלא במקרה הטוב לשמור חלק מהמבנים ההיסטוריים שקיימים בכפר מאז שנות ה-60. עם ההחלטה הזאת התושבים לא יכלו להסכים, ולכן הם הגיעו לערעור בבית המשפט העליון, שידון כאמור בשבוע הבא. אז אנחנו רוצים להתחיל את הדיון. מי שרוצה לשאול שאלות מקרב הצופים, או בזום או בפייסבוק, יכול לעשות את זה בפייסבוק בתגובות, ובזום דרך ה-Q&A שנמצא למטה, ואני אשתדל לשמור זמן לשאלות בסוף. אברהים, אני רוצה להתחיל איתך. אתה בעצמך גר באחד הבתים שנמצאים בסכנת הריסה מיידית. אני רוצה לשמוע ממך איך נראים החיים תחת האיום הזה, ומה הסיטואציה בוולאג'ה, איך אתם מרגישים, איך זה נראה מהזווית שלכם. טוב, קודם כל, בוקר טוב לכולם, ותודה לכם על ההזדמנות הזאת שאנחנו מבקשים היום, שנוכל לדבר על וולג'ה. אני לדעתי, את וולג'ה, אני חושב שהיא המקרה הנכון לעניין הזה, ואני חושב שהשאלה שלך, כי אתה הגעת לשורה האחרונה בעניין, כי זה והיא חשובה מאוד, אבל אנחנו צריכים קודם כל להסביר את המצב ואת המצב שאנחנו חיים ונמצאים פה, ואיך אנחנו סובלים מהריסת הבתים. קודם כל, את המדיניות של הריסת הבתים היא מדיניות הכי קשה בעולם נגד האנשים. העניין אצלנו בכפר וולג'ה, אני חושב שהוא שונה לגמרי מכל השכונות הערביות פה במזרח ירושלים, כי אנחנו מרגישים שאנחנו תחת אי צדק מהמדינה, וזה כמו שציינת אתה, שאנחנו כבר משנת 67 עד היום לא אושרה שום תוכנית מתאר אצלנו בכפר. לכן אנחנו אנשים שלא מחפשים עבריינות בנייה, ולא אנשים נגד החוק בנו, ולא שום דבר. אנחנו עשינו כל מאמץ כדי לבנות כדין, ולהוציא היתרי בנייה. לצערנו, המדינה היא נספחת וולג'ה לתחום של ירושלים משנת 67, ולא שמה לב אפילו לעניין הזה, כי יש כמה בתים וחלק של ממש בתחום הירושלמי אצלנו בכפר, שהם קיבלו היתרי בנייה ממנהל האזרחי בשנות ה-80. והמצב הוא נמשך ככה עד סוף שנות ה-80, שהופתענו בהריסת הבית הראשון אצלנו בכפר, ואז התחלנו לסבל מהדבר הזה עד היום. בשנות 2016 הגענו למצב של הסלמה להריסת הבתים, מאחר חוק המלומד קמיניץ, שהוא משתתף איתנו היום, ולדעתי ולצערי שזה אחד מהסיבות של הסבל של האנשים ומאות המשפחות. אנחנו
כמשל בוולג'ה, לא עניין שאנחנו רוצים אתגר נגד המדינה או נגד החוק. לא, אנחנו עשינו כל המאמץ. בשנת 2006 אנחנו הגשנו תוכנית מתאר לוועדה המחוזית, ולצערנו התוכנית הזאת היא נדחתה, ולא עצרנו שם. ב-2016 גם עבדנו לאחרי הריסות המתמשכות בכפר, עבדנו שוב לתכנן את הכפר והגשנו תוכנית חדשה, ולצערנו גם הוועדה המחוזית שוב דחתה את התוכנית לכל מיני הסיבות שאתה כבר הזכרת, והיה שם את הסיבות הכי ברורות, שזה הבנייה שם היא פוגעת בטבע ופוגעת בנוף, לא יודע מה, כל הדברים האלה, וזה בסתירות, וזה לא סיבות כאילו הן לא הגיונית בכלל, כי אם אתה מסתובב בוולג'ה, אתה רואה מסביב כל הבנייה שם, מהר גילו בכניסה לכפר, לגילו, לתכנון החדש, שמתכננים היום חדש לבנייה חדשה. גם כן יש לנו אפילו בחלק של השייך למנהל אזרחי, יש תוכנית שם שאושרה להפקדה, אז בכל מקום, באדמות שם ובאזור הזה יש תוכניות. אז למה דווקא בחלק הירושלמי של וולג'ה זה אסור לבנות ואי אפשר? לכן אנחנו חושבים ורואים שמתבצעת נגדנו עניין של פגיעה, והכוונה היא הפגיעה באנשים, בתושבים, ללא סיבה, ללא שום סיבה. ככה, כי המדינה כנראה רוצה שהאדמות שם בלי תושבים, ללא שום סיבה וללא שום הסבר הגיוני. היום אנחנו חיים במצב מאוד מאוד קשה ורע. המשפחות, יש לנו כמו שציינת, ב-26 לחודש יש לנו דיון בבית המשפט העליון בקשר ל-38 בתים שמאוימים להריסה. כל הבתים האלה מתגוררים, כל אחד עם משפחתו, הילדים שלו. המצב, כמו שאמרתי, הוא מאוד מאוד גרוע. אתם לא יכולים להתרגש איך, להרגיש איך בן אדם חי בבית היחיד שיש לו עם המשפחה שלו, עם הילדים הקטנים שלו, והוא מאוים להרס. למשל, אני אומר לך, אני אישית, אני כל יום חולם על זה בלילה, כל יום חולם על זה, דבר הזה. אני מסתכל על הילדים שלי כל יום, יש לי ילדים קטנים, אחד בן 2, אחד בן 3.5, וגם מלמעלה. אבל אני מסתכל על זה, אני מתחיל לחשוב איך ומה אני יכול לעשות אם הגיע הבלדוזרים וכוחות הביטחון להרוס את הבית בקור הקשה ובקור החזק הזה. מה אפשר, איך אפשר לעשות? אני כל יום, אתה לא יכול להרגיש איך החיים שלנו הם מאוד מאוד קשים. אי אפשר להתרכז בשום דבר, אין יציבות בכלל שאין. והדבר הזה, אנחנו לא בנינו את הבתים שלנו על האדמות שלנו סתם ככה, רק בגלל שאתגר נגד המדינה. לא, אנחנו ניסינו לתכנן את הכפר, ניסינו לסדר את המצב, המעמד שלנו, אבל המדינה היא לא נותנת לנו. למה מתעלמת מהכפר הזאת? אני לא יודע עד עכשיו, ואין תשובה. הם לא נותנים שום תשובה. למרות שהכפר הזאת, לא מקבלים אנחנו בכפר שום שירות מהמדינה. אנחנו רק מכירים את המדינה אך ורק בהריסות. שמגיעים לבצע הריסת הבתים, רק אנחנו מכירים אותם. אין שום שירות שאנחנו מקבלים. המדינה לא נותנת לנו שום דבר, שום שירות. לא נותנת לנו את המים, לא חשמל,
לא הבריאות, אין קופת חולים, אין בתי ספר, אין שום דבר. הכל, כל הדברים אנחנו מחוברים לבית לחם. אז למה רק נזכרים איתנו בעניין של הריסות? זה, ואל תגידו לי מישהו אחראי שיבוא ויגיד, זה לא, אני לא אחראי על הדבר הזה. מישהו אחר שהוא, אני לא קשור לזה. לא. אדוני, אתה צריך, כמו שאתה מוציא צו הריסה נגד התושבים שם, אתה צריך לקחת את האחריות על עצמך ולהגיד למדינה, תעצרו כאן, קודם כל תתכננו לאנשים האלה את הכפר שלהם, תוציאו תוכנית מתאר שיוכלו לקבל היתרי בנייה כדין, ולאחר מכן מישהו שיעבור על החוק, אז בסדר, אז הוא יטפלו פה ומגיע לו. עכשיו, זה ההבדל המהותי בינינו לבין כל השכונות הערביות במזרח ירושלים. שהם לפחות יש להם תוכניות מתאר שאפשר להגיש. עכשיו גם אנחנו מבקשים את זה, אנחנו לא מבקשים שאנחנו תעזבו אותנו ולא רוצים החוק, לא לא לא, אנחנו רוצים מה שאנחנו דורשים עכשיו לתכנן את הכפר. אנחנו מעוניינים, אפילו גם כן מעוניינים מאוד לתכנן את הכפר, לסדר את המצב שלנו, את של התושבים, ולבנות כמו בנדים ולחיות כמו בנדים. אנחנו משפחות שם, רק משפחות, לא, אין כוונה רווחית שם בכלל. אנשים, אם אתה מסתכל, מסתובב שם, זה קומה אחת, מקסימום שתי קומות. אז בגלל זה, אנחנו מכאן מבקשים את הסיוע, ולהציל את האנשים שם, ומלגרש כמעט 400 אנשים שמתגוררים בבתים האלה, ומבקשים הסיוע המיידי של של האחראים ושל של העולם. וזהו, תודה לך. תודה רבה. אביב טטרסקי, אתה מלווה את וואלג'ה כבר הרבה מאוד שנים ומאוד מאוד מקרוב. יש לך תשובות לשאלות האלה שמעלה אברהים? מה פשר היחס הזה של הרשויות לוואלג'ה? זה גם אני אגיד תודה, ואני אגיד שכאילו גם לדבר אחרי אברהים, זה גם על זה אני אגיד תודה. פשר, אז אני רוצה לשים את הבסיס, מה שני הדברים שמיוחדים בוואלג'ה? אחד מהם, בהקשר שלנו, אחד מהם אברהים אמר, העובדה שאין שם כל תוכנית מתאר. מזרח ירושלים יש אפליה תכנונית של 54 שנים, יש חנק תכנוני, בשכונות הפלסטיניות יש תוכניות מתאר מאוד מאוד לא ראויות שנועדו להגביל תכנון, להגביל פיתוח, אבל יש את התוכניות מתאר, כלומר הן ממש לא מספקות, אבל לחלק מהאוכלוסייה יכולה להסתדר. בוואלג'ה אין כל תוכנית מתאר, אוקיי? זה לוקח את האפליה הזאת לקצה. הדבר השני שלא בדיוק אמרנו, זה שמאז 2016, כחלק מהמהלכים של באמת תיקון 116 לחוק התכנון והבנייה, התחילה לעבוד בוואלג'ה גוף, אתה הזכרת אותו ניר, הרשות לאכיפה במקרקעין, היחידה הארצית לאכיפת חוקי התכנון והבנייה. היא לא עובדת בירושלים, במזרח ירושלים. מזרח ירושלים, עיריית ירושלים אחראית על האכיפה. היא פתאום הגיעה לוואלג'ה, למרות שוואלג'ה כאמור היא חלק מירושלים, וזה הגוף הכי אגרסיבי, הכי נוקשה מבין גופי העקיפה של המדינה. אז בעצם וואלג'ה נענשת פעמיים, אוקיי? גם מהדיר תוכנית מתאר, גם ההריסות הכי דרסטיות, וביחד כמובן זה יוצר את המשבר המאוד מאוד חמור הזה. אז איך זה מתרחש? כי כשמספרים את זה ככה, לפחות מהניסיון שלי, אנשים די מזדעזעים ומתקוממים, אז איך המערכת בכל זאת יכולה לקיים את זה? דבר ראשון, ההגדרה, כשאני מדבר מערכת, זה ועדות התכנון, זה בתי המשפט, הגדרת הבעיה היא לא היעדר תוכנית מתאר. הגדרת הבעיה היא בנייה שלא כחוק. אין שום מנגנון שמאפשר לתושבי וואלג'ה לבוא, שוב, אל ועדת תכנון, אל עיריית ירושלים, אל בית המשפט, ולהגיד, לא, לא, הבעיה כאן שלא תכננתי בשכונה בירושלים. אז כל הזמן מדברים רק על בנייה בלי יתר, על הפרה של החוק. וזה נקודת מוצא שגויה לחלוטין, בעיניי לפחות, במקרה הזה, בהיעדר תוכנית מתאר. ובואו נשאל גם מה זה אומר לשמור על החוק.
אם תושב וואלג'ה, כן, שנולד בוואלג'ה, וגדל והתחתן ורוצה להקים היא או הוא בית לעצמם, והם רוצים לשמור על החוק, המשמעות היא זה שהם ייקחו את עצמם ויסלקו את עצמם מוואלג'ה. לשמור על החוק זה גירוש מוואלג'ה. אין לזה, אין שום דרך אחרת להגיד את זה. זה המשמעות של השמירה על החוק. ולמדינה, ואולי אני, סליחה, אני אסיים בזה, למדינה יש אפשרות לפתור את ה, להסתכל על הפער הזה בין החוק לבין המציאות, באמת לפתור, היו לה 54 שנים להכין תוכנית מתאר, או כמו שאיברהים אמר, התושבים התאמצו והכינו תוכנית מתאר. כשהמדינה דחתה את התוכנית, התירוץ העיקרי היה הגנה על שטחים פתוחים, שמירה על ערכי טבע, כולנו יודעים שזה חשוב, כולנו יכולים להבין את זה. אני רוצה להראות איך זה נראה בשטח, בסדר? אז אני אשתף מסך. זה אולי רק שנראה מפה של, של ירושלים, אנחנו רואים את הקו הירוק, אוקיי? ואנחנו רואים כאן מעבר לקו הירוק, מאוד קרוב אליו, בדרום ירושלים וואלג'ה, אני אגדיל את זה קצת. הנה, כאן וואלג'ה, בסדר? בין, בין ירושלים לבית לחם. אבל אם אני עושה זום אין אחר על איך זה נראה באמת בשטח, אוקיי? זה האזור של וואלג'ה, כאילו זאת חומת ההפרדה שמקיפה את, ה, את הכפר שכונה הזו, כאן יש לנו את גילו ליד, כאן יש לנו את מלחה, את המושבים המנדה, ואנחנו רואים בתווך את הטבע, את השטחים הפתוחים שהמדינה כל כך נחושה להגן עליהם, שבשלה היא, היא מסרבת לבנות בוואלג'ה. עכשיו אני אראה תצלום אוויר נוסף, אוקיי, זה אותו אזור, ברור, כל הכתמים האלה שאנחנו רואים, אלה תוכניות בנייה של אלפי יחידות דיור לישראלים. אוקיי, אנחנו מדברים על מרחק כאן נגיד של 700 מטר לגילו, מעל אותו ואדי, אוקיי, נבנות כאן 800 דירות על אדמות שהופקעו מוואלג'ה. כאן בצמוד לוואלג'ה, איפה שאסור לבנות, מקודמת תוכנית להתנחלות חדשה, 1,000 דירות. ומהצד השני של הקו הירוק, שדרך אגב הזכרנו שוואלג'ה נעקרה ב-48, זה גם האדמות ההיסטוריות של וואלג'ה, תוכנית רכס לבן, 5,000 יחידות דיור על אותו טבע, ולמי שעוד לא שמע, יש כבר רכס לבן שלב ב', אוקיי? אז הדיבור הזה, מה שאיברהים אמר, כאילו, ואין היום שום מנגנון שמאפשר לאנשים לבוא ולהגיד, תראו את הדבר המופרך הזה, בכל מקום בונים כאן לדברים חדשים, שכונות חדשות, התנחלויות חדשות, והמקום היחיד שאסור לבנות בו זה איפה שכבר גרים, פלסטינים, בונים לישראלים, ואין שום רגולציה על גופי התכנון. אם יש את ה, אני יודע מה, את הבקרה על מערכת המשפט, יש את הרשות להגנת הצרכן, יש את המפקח על הבנקים, אין שום גוף רגולטורי שחושף את ההטיות הפוליטיות של, של ועדות התכנון, וזה הדבר שצריך להשתנות. תודה רבה. ארז קמיניץ, אני קודם כל מודה לך מאוד שאתה פה, לא מובן מאליו, לדעתי, מכמה שאני מכיר את, ה, את המערכות. עלו פה המון שאלות על הפער בין החוק למציאות, על, על שיקולים של רשות האכיפה. אביב הזכיר את תיקון 116 לחוק התכנון והבנייה, ידוע בעיקר בשמו כחוק קמיניץ, חוק שאתה עבדת רבות להעביר אותו. איך אתה רואה את העניין הזה, לאו דווקא כוואלג'ה, כמקרה ספציפי, אני מבין שלא עסקת בוואלג'ה, אבל האם מערכת האכיפה צריכה לשקול שיקולים כאלו, כמו מה שאביב ומה שאיברהים הראו לנו? כן, אז בוקר טוב, תודה על ההזמנה. אכן, אני לא עסקתי באופן ישיר בוואלג'ה, אני שומע את הדברים, אני גם דיברו איתי על וואלג'ה ממש בסמוך לפני שסיימתי את, את הכהונה שלי ולא הספקתי להיכנס לעומקם של דברים. הייתה גם פנייה של, של אני לא יודע בדיוק מי מתוך היישוב כדי שאני אכנס לזה, אבל באמת לצערי לא הספקתי להיכנס כדי לבחון את הדברים לעומק. ולכן אני אוכל לדבר קצת יותר באופן כללי, למרות שעברתי על החומרים שהוגשו, אני מבין שגם יש דיון בבית משפט, ואני באמת לא ארצה להיכנס לרזולוציות שאולי גם יפריעו לדיון שאמור להתקיים בקרוב בבית המשפט. אבל
מספר נקודות אני כן רוצה להדגיש מתוך מה ששמעתי. תראו, בסופו של דבר יש עובדות פחות מדויקות שנאמרו, הרשות לאכיפה במקרקעין למשל כן עובדת גם במקומות אחרים במזרח ירושלים, כפי שהיא עובדת בכל הארץ, במקומות שבהם היא מזהה קשיים משמעותיים יותר, אבל וגם בשאלה של רגולציה על תכנון, אני לא מכיר מערכת יותר רגולטורית מאשר מערכת התכנון. ההחלטות המנהליות שמתקבלות בתוך מערכת התכנון, מחלטות מנהליות שנעשות אחרי שיקול דעת מנהלי מאוד מאוד מדוקדק, כן, הליכי התכנון הם הליכים שמערבים בירוקרטיה רבה, יש המון שטוענים נגד הבירוקרטיה הזו, וגם בהקשר של מערכת התכנון צריך לזכור על כל ועדה כמעט יש ועדת ערר מעליה, ובוודאי בתי המשפט בוחנים גם את שיקול הדעת המנהלי אגב התהליך התכנוני. אני לא חושב שזה מערכת שסובלת מחוסר ברגולציה. אבל בוא ניגע בעיקר, כן? בסופו של דבר, אני רוצה לגעת בעיקר במשמעות של שיקולים תכנוניים והקשר בין אכיפה לתכנון. ואני אגיד בתחילת הדברים, ליבי ליבי לתושבים, כן? אני, בסוף זה ברור לחלוטין, והדברים שנאמרו בתחילת הוובינר הזה, ואני מכיר כמובן סיפורים רבים שהגיעו לשולחני, גם מקלנסווה, גם מטייבה, גם מכפרים ערביים וכפרים דרוזיים בצפון הארץ. המקום שבו האכיפה פוגשת בסופה של דרך את הצורך או לייצר כנס מנהלי גבוה או להגיע עד כדי הריסה, בוודאי מקום מאוד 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 קשה. וזה באמת סיפורים אנושיים קשים, ואני לא רוצה להתחרות פה בקושי הנפשי שתואר בתחילת הדברים, וזה באמת קשה מאוד לשמוע, ואני מניח שגם הדברים האלה מדירים שינה מעיני מי שניצב בפני הקושי הזה. ועדיין, צריך לזכור, אני חושב, את הסיבות שהובילו לצורך של המדינתי, האסטרטגי של מדינת ישראל, לייצר הגברה באכיפת דיני תכנון ובנייה, והמטרות שעומדות מנגד, כן? למה רוצים להגיע, מה המטרה? הרי בסופו של דבר, עם כל האמירות הציניות שנשמעות מדי פעם, המדינה לא מתכוונת או לא רוצה להתעלל באזרחיה, אין לה איזה מטרת על של התעללות, בטח לא מדינה דמוקרטית ואפילו לא מדינת ישראל. אז מה בעצם המטרה? אני חושב שבשנים האחרונות רואים את זה יותר ויותר, מדינת ישראל חייבת לתכנן את עצמה, כי אם לא יהיה תכנון, מדינה כמו מדינת ישראל, שהיא מדינה צפופה מאוד והולכת ומצטופפת יותר ויותר, חייבת לפעול בצורה מושכלת כדי לייצר תכנון מודרני, והדבר הזה רלוונטי גם ללב תל אביב, אבל הוא רלוונטי גם ליישובים ערביים ודרוזיים בצפון, וגם בירושלים. ולכן המפתח להבנה של השיח בין אכיפה ותכנון, עובר קודם כל דרך תכנון. בסופו של דבר, אין דרך להסתכל על התמונה המורכבת הזאת, בלי לעבור דרך הרגל המאוד משמעותית של תכנון, ולבדוק האם אפשר תכנונית להתקדם במקום מסוים כזה או אחר, גם אם אותו מקום נוצרה בו מציאות מסוימת, ותכף גם בדבר הזה ארצה להתמקד בשתי דקות, בקשר בין המציאות והתכנון. אבל בסופו של דבר, גם כאשר מדובר במציאות קיימת, כדי לבדוק איך אפשר לחבר בין המציאות ובין העולם העתידי התכנוני, חייבים לבדוק, להעביר את המציאות הזאת דרך משקפיים של מוסד התכנון. עכשיו, אני מבין שבוואלג'ה שנים ארוכות לא היה תכנון בכלל, אבל בסופו של דבר היום אנחנו נמצאים אחרי המצב שבו המציאות עברה דרך משקפיים של מוסד התכנון. ומוסד התכנון כבר החליט, אפשר לתקוף את ההחלטה שלו, ואני מבין שהדבר הזה נעשה.
ועכשיו הוא נעשה גם אולי בעתירה מנהלית, וזה היה כבר בוועדת ערר, או לא היה, אני אומר, אפשר לתקוף את ההחלטה, אבל בסופו של דבר, התהליך התכנוני הבירוקרטי נעשה, בוועדה המחוזית החליטה בעצם, שוב, לא יורדתי לרזולוציות המאוד מאוד גבוהות של ההחלטה, אבל אני מבין שהוועדה המחוזית לא רוצה לראות במקום הזה פיתוח מואץ או פיתוח מוגבר, או פיתוח עכשווי או פיתוח חדש. היא מוכנה לשקול מצבים של הכשרה או קבלה של מיעוט של מבנים, כאלה שהיו ב-67, עם קצת תוספות, בצמידות דופן או בתוספת זכויות בנייה, אבל לא יותר מזה. זאת ההחלטה התכנונית. עכשיו, בהנחה שההחלטה הזאת נשארת על קנה, עכשיו השאלה היא איך מתמודדים עם זה. זאת המציאות עכשיו שהיא גם עברה דרך המשקפיים התכנוניים, ומוסד התכנון, זאת החלטתו. אז אפשר להתעלם מההחלטה הזאת ולהגיד, יש מציאות שאני, מוסד התכנון בחן אותה, ועדיין למרות הבחינה הזאת הגיע למסקנה תכנונית מסוימת, אפשר להתעלם ולהמשיך הלאה, ואפשר לנסות ולהגיד, תראו, זאת ההכרעה התכנונית וצריך לקבל אותה. אז אני מבין שמאוד קשה, ואני מבין שזה מייצר קונפליקטים כמעט אנושיים בלתי אפשריים. אבל אני חייב להגיד, במקום שבו עוד לא היה בחינה תכנונית, זה עולם אחד. מקום שבו כבר הייתה בחינה תכנונית, האופן שבו צריך להתייחס לזה, בהנחה שההחלטה התכנונית נשארת על קנה, הוא שזו החלטה לפי המוסדית שהתקבלה, אחרי כל השיח הארוך, זה מה שהתקבל ואת זה צריך לכבד. ואני חייב להגיד, בסוף הפעילות, גם של הרשות לאכיפה, אבל גם של הוועדה המקומית ירושלים בעניין הזה, היא פעילות שאינה חריגה במובן האסטרטגי שלה, נקרא לזה כך, כן? אני שוב לא יורד לפרטים כי אני לא מכיר אותם עד הסוף. לצערי, כאמור, לא הצלחתי להגיע לעיסוק בנושא בתפקידי הקודם. אבל בסוף, כשאתה מסתכל ברמה האסטרטגית, צריך להגיד גם את הנקודה הזו, בהקשר של חיבור המציאות למציאות הקיימת לתכנון. היחידה הארצית לאכיפה, רשות האכיפה, עובדת לפי מדיניות אכיפה מאוד סדורה. והמדיניות האכיפה הזאת אומרת שבסופו של דבר, אכיפה אינה כלי שרת רק לשמירה על שלטון החוק. ובניגוד למה שנאמר קודם, זה לא שמקפידים בקוצו של יוד על שלטון החוק, משהו שנבנה ביותר טוב ומה שנבנה לא יותר לא טוב, בסופו של דבר אכיפה מנסה לקדם אינטרסים תכנוניים. ואם ניקח אירועים אחרים תכנוניים במזרח העיר, אגב, בשנים האחרונות, מאז בחירתו גם של ראש העיר המכהן כרגע, יש התקדמות תכנונית משמעותית מאוד במזרח העיר, וחידוש של תוכניות מתאריות ישנות ותוכניות מפורטות חדשות עם תוספות זכויות, בטח במסחר ותעסוקה, עד כמה שאני מכיר את הדברים. בסוף, האכיפה תלך צעד צעד עם התכנון ותנסה לאכוף במקומות שבהם יש סיכול של התכנון או רצון לסכל תכנון, למשל, או לממש תכנון, למשל בנייה על כבישים, על צורכי ציבור, דברים מהסוג הזה. וזה כאשר התכנון נמצא בהתהוותו. בוולג'ה כנראה שכבר אנחנו נמצאים אחרי שיח תכנוני שהתוצר שלו הוא תוכנית הרבה יותר מצומצמת ממה שהתושבים רוצים, אבל אני מסתכל במקומות אחרים במזרח העיר, כמו גם במקומות אחרים בארץ, יש התקדמות תכנונית שהאכיפה מלווה אותה על מנת לנסות ולשמר את התכנון ולא להגיע למצב שבו התכנון מסוכל על ידי בנייה חדשה. אגב, לפי מה שאני הבנתי גם בוולג'ה, עיקר הפעולות האכיפה נעשות על בנייה חדשה בעיקרה, לא כולם, אבל חלק משמעותי מהאכיפה נעשה על בנייה חדשה, ובוודאי, כאשר אתה מתחיל מהלך תכנוני, אם מדברים על שכונות אחרות במזרח העיר, שאתה מתחיל מהלך תכנוני, ומישהו מתחיל בנייה חדשה, אגב, המהלך התכנוני הזה, אז זה נמצא בראש סולם העדיפויות, בניגוד לבנייה ישנה, שאגב, עליה למשל, יש שיח עכשיו בחוק החשמל למשל, כן? אבל בניגוד לבנייה ישנה, שהיא כזו שהתכנון מתכוון להכשיר, שלגביה האכיפה נמצאת במקום פחות משמעותי, או בתחתית סולם העדיפויות. אז אם אני אסכם את הדברים, מבחינת
חשיבה לפחות. אכיפה אינה רק עניין של שלטון חוק, חוקי או לא חוקי, והיא לא מסתכלת על על הדברים דרך קוצו של חוק, כן, נקרא לזה כך, אלא יש בה חשיבה שהיא נוגעת לא רק להיבטי האנישה, או אפילו לא בעיקר להיבטי האנישה, אלא רצון לתמוך בתכנון ולהשיב מצב לקדמותו, זאת אומרת לראות אם אפשר להכשיר את העבירה, או ואם אי אפשר להשאיר אותה, אז להסיר את העבירה, אבל לא כאנישה, כמשהו שנועד לתמוך בתכנון. לכן דווקא אכיפה בתכנון ובנייה, בהמשך לתיקון 116, היא אכיפה שנועדה לתמוך בתכנון, פחות מאשר לשמור על שלטון החוק, שזה כמובן גם אלמנט באכיפה. הרשות לאכיפה במקרקעין, לדעתי, נכון, היא פועלת בצורה, לא יודע אם יותר אגרסיבית, אבל יותר יעילה, והיא בעיקר מדיניות האכיפה שלה, היא שמירה על התכנון. לצערי, בכפר וולג'ה יש הכרעה תכנונית, לצערם של התושבים יש הכרעה תכנונית כבר, שאפשר לכנות אותה בשמות כאלה ואחרים, אבל בסופו של דבר יש דרכים לתקוף אותה, ואני מבין שזה נעשה כעת. אבל אם וכאשר גם בוולאצ'ה וגם במקומות אחרים ההכרעה התכנונית תישאר על קנה, אני חושב שראוי שאנחנו אנחנו נדע לכבד גם הכרעות שהן פחות מקובלות עלינו, הכרעות שנעשות על ידי גופים מקצועיים. אני פחות מזדהה עם האמירות של כמי שישב במוסדות תכנון, גם בוועדה המחוזית, בטח כשזה מגיע לוועדת משנה לעררים של המועצה הארצית, בוודאי כשזה מגיע לבתי משפט. אני פחות מזדהה עם אמירות של אמירות פוליטיות. יכול להיות, אני פחות, כן, לא אומר שאין, בוודאי יש גם שיקולים פוליטיים, תכנון הוא לא סטרילי, יש כל כך הרבה שיקולים תכנוניים שמעורבים, שמנסים לתכנן מקום מסוים, שיקולים משיקולים שונים. אני חושב שבסופו של דבר, ככלל, מוסדות התכנון הם גופים מקצועיים, יש בהם הטיה פוליטית כזאת או אחרת, אבל לא זה העיקר. לא נכנסתי להחלטה בוולאג'ה, אני לא יודע להעריך אותה מקצועית, אבל אני סומך על הגופים האחרים, ועדת משנה לעררים, המועצה הארצית ובתי המשפט, שיעשו את זה. תישאר ההחלטה בעינה, אני חושב שנכון לכבד אותה. תודה רבה. השופטת בן-אור, נראה שהכל מגיע אלייך איכשהו כנציגת מערכת המשפט כאן. אז אומר הרז, יש הכרעה תכנונית, יש פה בנייה בלתי חוקית, אין על זה שום עוררין, ובכל זאת אברהים ואביב מציגים תמונה הרבה יותר מורכבת, עם הרבה יותר שיקולים. אנחנו רואים שסביב וולג'ה כולם מתמלאת בשיקונים שמיועדים לאוכלוסייה שהיא לא תושבי וולג'ה, ויש וקום תכנוני, ויש אפילו כאלו שיגידו שזה מין התעללות תכנונית כזאת, ואני מוסיף גם לזה את התזכורת שתושבי וולג'ה הם לא אזרחי מדינת ישראל. אפילו מי שגר בשכונה הירושלמית, במקרה הטוב הם תושבי מדינת ישראל, זאת אומרת שגם היכולת שלהם להשפיע פוליטית ולהיות חלק מהמערכת היא מאוד מאוד מוגבלת. עד כמה שופט והמערכת המשפטית צריכה לקחת בחשבון את השיקולים האלו? אני מאוד מודה לך שהגעת להשיב לנו על השאלות המסקרנות האליים. טוב, שלום לכולם. אני כמובן לא רוצה לדבר על תיק תלוי ועומד גם בבית המשפט העליון, ואני מבינה שיש גם עתירה מנהלית שהוגשה לבית המשפט המחוזי בירושלים, וזה לא יהיה מן הראוי שאני אתן עצות לקולגות מכהנים כיצד אליהם להתייחס לעתירות הקונקרטיות. אני רוצה לומר כמה דברים כלליים או הרהורים שליוו אותי גם כשופטת מכהנת וגם כאזרחית של המדינה הזאת, ושממשיכים להטריד אותי, ויש להם אולי השלכה על השאלות שאנחנו עוסקים בהן היום. אולי נתחיל במושכלות יסוד. אנחנו בעצם יוצאים מנקודת מוצא שאנחנו במדינה שתפיסת היסוד שלה היא שהיא מושתתת על פילוסופיה של האמנה החברתית,
שבה האזרח זכאי לחירויות שונות, יש לו זכויות שונות, הוא מוסר לידי המדינה את הכוח להגן על הזכויות והחירויות הללו, והוא מציית לחוק. קניין היא אחת מן הזכויות הללו, וגם הזכות לחיים או לכבוד היא אחת מן הזכויות שבמדינה דמוקרטית, שבנויה על התפיסה הפילוסופית הזאת, צריכות לזכות להגנת השלטון. כאשר אין תכנון, אנחנו למעשה, ואני רוצה להדגיש שאני עושה הבדל עקרוני בין תופעה שנקרא לה לצורך דיוננו ספסרי קרקעות, שרוכשים קרקעות שונות מתוך ציפייה שהם יצליחו להביא לשינוי ייעוד, שיש תוכנית בעצם שמייעדת את הקרקע נגיד לצורך חקלאי, והם קונים אותה מתוך מחשבה שהם יוכלו לשנות את הייעוד ועושים בה כבתוך שלהם עד אז, לבין אנשים שחיים על קרקע שלהם, שאין תכנון לגביה. והיעדר תכנון, יש פה למעשה, הוא דומה, היעדר תכנון שאני מדברת שמתמשך לאורך עשרות שנים, הוא באופן אמיתי, הוא סוג של הפקעה. אתה לא מאפשר לבן אדם לעשות שימוש בקרקע שלו, בקניין שלו, אתה ממשיך לגבות ממנו אולי מיסים, אבל אתה לא מאפשר לו לעשות דבר בקרקע, בלי לשלם לו בעצם פיצוי. וזאת פגיעה אחת. עכשיו, אדם, על אף האבולוציה, עוד לא השתנתה התובנה הבסיסית, שאדם כל זמן שהוא לא מת, הוא חי. וכשהוא חי, הוא צריך לגור איפשהו, ונולדים לו ילדים וגם הם צריכים לגור איפשהו, ואם לא מטפלים בבעיה הזאת, אם נקרא לה, זאת לא בעיה, ככה חי המין האנושי, ככה הוא מתפתח, הוא מתקדם, אז יש הרבה אנשים שאין להם איפה לגור, כי אין תוכנית. אז אנשים פותרים את הבעיות שלהם בעצמם, כי אף אחד אחר לא מסייע באדם לפתור, וכך נותרות במשך עשרות שנים בעיות שבסוף הן הופכות להיות גם בעיות פוליטיות. זאת אומרת, ההיתכנות להתמודד עם עשרות אלפי בתים שנבנו ללא היתר בגלל דרך תוכניות, היא כבר היתכנות, הייתי אומרת, עלובה. אז אפשר להפעיל את היחידה לאכיפת מקרקעין פה ושם וככה, אבל הרי לא, אי אפשר ליצור מאות אלפי פליטים, הומלסים, בשטחי מדינת ישראל. אז חוק המיניץ שמקדם מאוד את האכיפה מתוך, כמו שאמר ארז בצדק, מתוך התייחסות לא רק לשלטון החוק, אלא מתוך ראייה תכנונית, כי זכות הקניין על הקרקע, יש לה גם משמעויות של מה שנקרא נחלת הכלל. יש, אדם לא יכול לעשות בקרקע כבתוך שלו, בגלל ההשלכות החברתיות העצומות שיש לשימוש בקרקע, ולכן צריך תכנון. זה אחד האמצעים החשובים ביותר לשמירה על האינטרס הציבורי, על נחלת הכלל, על הצורך בדרכים ובתי ספר, וכן הלאה וכן הלאה. לכן צריך להקפיד על אכיפת דיני התכנון והבנייה כדי לאפשר תכנון. מה לעשות שדיני התכנון והבנייה לא קיימים? זאת אומרת, יש חוק תכנון ובנייה, אבל לא משתמשים בו, עשרות שנים, לא מכינים תוכניות. אז תודה לאל, אני מבינה שבשנים האחרונות אולי בד בבד עם חוק קמיניץ, עם החלטת ממשלה 922 מ-2015, יש איזושהי התקדמות. אבל היא לא מספקת, והבעיות הן אקוטיות. הרי חוק החשמל הוא באופן אמיתי אנטיתזה לחוק המיניץ. מה הוא אומר בעצם? אני בדרך עקיפין, אני מכשיר או מאפשר שימוש בבתים שנבנו ללא היתר, על ידי חיבורם לתשתיות חיוניות. למה? כי אני מבין. הוא עובר דרך תכנון. רק מה שבתכנון מפורט. הרי ברור... אני אתייחס אחר כך. אין ספק, אבל ברור שהוא נוצר מתוך ההבנה
שבמשך עשרות שנים אנשים בנו ללא היתר, כי לא הייתה אפשרות להשיג היתר. אז עכשיו, מה עושה עם זה בית המשפט? התשובה של בית המשפט העליון היא חד משמעית. היא אומרת, אם אתם רוצים את פסק הדין בעניין דקה, שהוא ערעור על פסק דינה של השופטת אגמון גונן בתל אביב, אמר בית המשפט העליון, אי אפשר למנוע צו הריסה שניתן כדין על בנייה בלתי חוקית, מן הטעם שהרשות מתמעמת במתן היתר. הטעם הוא פשוט, כי אני מצד אחד אולי נותן תרופה לחדלונה של הרשות, אבל מצד שני אני בעצם פותח פתח להשתוללות. כל אחד יבוא ויעשה מה שהוא רוצה, בסוף אי אפשר יהיה לבנות לא דרכים ולא בתי ספר ולא כלום, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, ובית המשפט יכשיר את זה כי לא היה תכנון. אז אני לא חושבת שבית המשפט בסופו של דבר יכול לתת יד לשיקולים של חידלון בדרך הזו, בדרך של מניעת הריסה של בנייה בלתי חוקית. אני, מאחר שצר עולמי כעולם למעלה, אז אני אדבר על ניסיון ש, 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 שעמד לפתחי בכיוון ההפוך, שבא אליי אדם, תושב שכונת קלנדיה בירושלים, שלא בנה בלתי חוקית, הוא בא וביקש יותר בנייה. אז אמרו לו, אין תוכנית, אין תוכנית, השטח עוד לא תוכנן, אמנם אמורה הייתה לחול על השטח הזה התוכנית לירושלים 2000, והוא יועד באופן עקרוני למגורים, אבל כמובן שלא הייתה תוכנית, לא הייתה תוכנית מפורטת, ואי אפשר היה לדעת אם השטח הספציפי שעליו הוא רצה לבנות בית מגוריו, בסופו של דבר יופקע נניח לצורכי דרך, או לאיזשהו מוסד ציבורי, ולכן אי אפשר לתת לו יותר. אבל אי אפשר היה לקבל שום תשובה מהרשויות, כמה זמן ייקח להם לתכנן. ולכן אני פתרתי את הבעיה בכך שנתתי להם שלוש שנים, אמרתי להם אם תוך שלוש שנים לא יהיה דיון, אז אתם תצטרכו לדון בתוכנית של אותו מרס ביטני, כפי שהיא, ולא בהקשר של אין תוכנית. אמר בית המשפט העליון, פרש בית המשפט העליון את דבריי בהסכמה, יחד עם הרשויות התכנון, הם הגיעו להסכמה בבית המשפט העליון, הרי ברור שרשויות התכנון רצו להרער על הדבר הזה, כלומר, אני לא נתתי הכשר לבנייה בלתי חוקית, אבל כי אצלי זה בא הפוך, האיש רצה לבנות קדים, אמרתי להם, תדונו, אם יעברו שלוש שנים ולא תהיה תוכנית, תדונו. אמר בית המשפט העליון, יש לפרש את מה שאני אמרתי כהנחיה שמחייבת בחינה תכנונית של הצעת תוכנית שתוגש על ידי הוועדה המחוזית. כלומר, באיזשהו אופן פסק הדין יצר לחץ על רשויות התכנון להגיש תוכנית. אז זאת דרך להתמודד עם הדבר הזה. בית המשפט העליון בדקה אומר אולי הגיע הזמן להגיש תביעות פיצויים על היעדר תכנון. אבל אני לא רואה איך בית המשפט יכול לומר, כשבאים אליו עם בנייה בלתי חוקית, לומר אני לא אכוף כי לא מתכננים. אבל אין ספק שמשהו חייב להשתנות בדיסקט רשויות התכנון חייבות להתייעל באופן דרמטי, כדי שהבעיה הזאת שהיא כבר עכשיו כמעט בלתי פתירה, כל העשרות אלפי בתים בלתי חוקיים, היא חייבת קודם כל להיפסק באמצעות מוסדות התכנון, שיציעו תוכניות שאפשר לחיות על פיהן, ויפטרו ולא רק בדרך של דחפורים, כי זה לא ילך כשמדובר על עשרות אלפי בתים, איך מכשירים את כל הבנייה הזאת, מסדירים אותה עד למקום שבו שיקולים של טובת הציבור יחייבו גם הריסה. אבל הדברים חייבים לבוא ביחד, אי אפשר להשתולל מצד אחד עם אכיפה כבדה
מצד שני, לא להתקדם באותו קצב, קצב משכנע של הסדרת התכנון לאחר הזנחה של, של עשרות שנים. תודה רבה. מיכל, כתבנו בכותרת של, של האירוע היום שוואלג'ה היא מקרה בוחן. לנוכח מה ששמעת עד עכשיו ולנוכח מה שאת מכירה, האם באמת זה מקרה בוחן, האם זה באמת איזשהו מקרה קיצון שמייצג תופעה הרבה יותר נרחבת בירושלים המזרחית בכלל בתכנון בישראל? אשמח לשמוע. אז אני אנסה להתייחס לחלק מהדברים שכבר עלו. אני כן רוצה להגיד, אני ככה פה בכובע של מכון טרומן, אבל אני גם יושבת ראש הוועד המנהל של עמותת במקום, שמלווה פה את התושבים לאורך הרבה שנים בניסיון להבין באמת את הנפתולים האלה של מוסדות התכנון. ואני בעצמי באה מהדיסציפלינה הזאת, אז אני ככה מדברת בכובע של מתכננת קודם כל ולא משפטנית. ואני חושבת שאנחנו קודם כל ככה צריכים להבין באמת, לנסות להבין מה זה אומר התכנון המודרני הזה שמיטיב עם כולנו, אמור להיטיב עם כולנו. ואתם יודעים, יש את מי שיגיד שהתכנון והפוליטיקה הם שני דברים נפרדים לגמרי, וצריך לשמור על התכנון כאיזו ספרה מקצועית, נטולת פנים, ושאנחנו יכולים לדעת מהו אותו אינטרס ציבורי, מתוך השיקולים העניינים בלבד. ויש את אלה שיגידו בדיוק את ההפוך, שהתכנון הוא קודם כל אקט פוליטי, כי הוא עוסק באופן מהותי בחלוקה של משאבים בחברה. אבל אני חושבת שגם מי שרואה את הפוליטיקה כאיזשהו סוג של הפרעה לתכנון, וגם מי שמאמין שאי אפשר לתכנן בלי פוליטיקה, בעצם רואים את עצמם כמתכננים מחויבים לערכים הכי בסיסיים של המקצוע הזה, לאתוס, אם תרצו. שהתפקיד שלנו הוא לספק לאנשים מקום טוב לחיות בו, לדאוג לאזרחים שיהיה להם קורת גג, שתהיה גישה למים, לחשמל, לביוב, אפשרות לקבל חינוך ובריאות, זה דברים בסיסיים. אני לא חושבת שיש פה ויכוח עליהם. אף אחד הרי לא קם בבוקר ואומר לעצמו, היום אני אעשה תוכנית שתגרום להריסה של בתים. אז איך בכל זאת דווקא ההחלטה התכנונית, כמו שהארז חזר וציין, הביא אותנו למצב של, שבעצם גוזר הרס על, על משפחות רבות, על חצי כפר במקרה של, של וואלג'ה, אבל עוד פעם, זה לא מצב שקורה רק. בוואלג'ה אנחנו רואים אותו בעוד מקומות בירושלים. ואני חושבת שאנחנו צריכים להבין את הדבר הזה, לנסות להבין אותו, דרך הבנה שיש כאן איזשהם שתי מערכות של הגיונות, המערכת של התכנון שמייצגת את אותו היגיון מודרניסטי, מקצועי, שאני אנסה קצת להסביר אותו אולי, או להבין אותו. ולעומת זאת ההיגיון המקומי, שאותו מייצג את אותה בנייה לא מוסדרת. אני חושבת שאנחנו לא צריכים לראות את הבנייה הזאת, בוודאי כשמדובר, כמו שנאווה אמרה, על עשרות אלפי יחידות דיור, רק בירושלים המזרחית, וכמובן במקומות אחרים. זה לא דבר שמשקף איזשהו כישלון אורבני, אלא זה דבר שיש לו היגיון פנימי משלו, שהוא נובע מהגיונות מקומיים, מאורחות חיים, מיחסים חברתיים, מקהילות שחיות במקום וכולי, ואנחנו לא יכולים להתעלם מההיגיון הזה. עצם זה שאנחנו מבינים שאנחנו לא יכולים לכפות סדר על המרחב, רק דרך הריסות בתים, בקנה מידה כל כך גדול, אני חושבת מראה לנו שאנחנו חייבים לקחת בחשבון את אותו היגיון מקומי. אז אני חושבת שאנחנו צריכים להבין את הבנייה הזאת, הלא מוסדרת, לא מחוץ לגדרות התכנון, הדבר הזה שקורה שם מעבר, במקום שבו מערכת התכנון לא קיימת. אלא אני חושבת שבמזרח ירושלים בפרט, אנחנו צריכים להבין את זה כחלק מהתכנון עצמו. אז דווקא בניגוד לכותרת שנתנו ביחד לפאנל הזה, לא בתכנון, וואלג'ה היא לא מרחב של חריגה, היא לא מרחב שלא מתוכנן, או שבלתי ניתן לתכנון. שהמשמעות של בלתי ניתן לתכנון במובלע היא גם שאי אפשר לשלוט עליו. אנחנו צריכים דווקא להבין את ההיעדר של התכנון כחלק, כתוצר של המערכת עצמה. כיוון שהיא זאת שמסרטטת לנו את המערכת של הקורדינטות, של העקרונות, של הנחות היסוד, שבתוכם הבנייה הלא מוסדרת הופכת לחריגה. ואז הדרך היחידה להתמודד איתה זה באותה העלמה או טשטוש או מחיקה מוחלטת.
אז איך בעצם, אני רוצה להתעכב עוד רגע על ההיגיון הזה, שהוא הרבה מעבר להיגיון פוליטי לדעתי, הוא היגיון מקצועי שמאפיין את התכנון המודרני. והוא מתבסס קודם כל על הפרדה של קטגוריות, על דיכוטומיות. יש חדש, יש בנייה חדשה ויש בנייה ישנה. יש שטח ציבורי ויש שטח פרטי. יש עיר ויש כפר. הקטגוריות האלה מייצרות הבדל, וכמעט כמעט תמיד יש בהם גם היררכיה. החדש הוא בדרך כלל עדיף על פני הישן, הציבורי תמיד קודם לפרטי, העיר לתפיסתנו עולה על הכפר. ואם אנחנו מסתכלים על החלוקה הזאת ביחס למרחב המזרח ירושלמי, שאני מזכירה, הוא בו לא היה חלק מהעיר לפני 67, הוא הפך לחלק מהעיר לא משיקולים עירוניים, תכנוניים, אז קודם כל נשאלת פה השאלה, מדובר בעיר, מדובר בכפר, על מה בעצם אנחנו מדברים? אם זאת עיר, היא צריכה להיות צפופה וקומפקטית ולדחוס את כל הפעילות האנושית לאיזשהו מרחב מצומצם, כדי שנוכל להשאיר סביבה כמה שיותר שטחים פנויים, פתוחים. אם בכפר אנחנו, אם על הכפר אנחנו מדברים, אז אנחנו מדברים בעצם על איזשהו מרחב דליל, מפוזר, שבו חיה קהילה קטנה, שיש בו רק שירותים בסיסיים. במקרה של מזרח ירושלים, בעצם הכילו על רוב השכונות, וזה אחת הבעיות בתכנון הקיים במזרח ירושלים, את שתי הקטגוריות האלה בעת ובעונה אחת. מבחינת התפרסות אנחנו מגבילים את השטח למרחב מצומצם, מבחינת בנייה למגורים אנחנו רואים בשכונות בעצם כפרים גלילים מפוזרים שאין בהם כמעט אוכלוסייה ושירותים. התוצאה היא כמובן אותו צמצום מאוד מאוד משמעותי של אפשרויות הפיתוח, ובמיוחד של פיתוח למגורים. צריך לזכור, הבעיה העיקרית היום במזרח ירושלים היא הפיתוח למגורים. אבל אם נצלול רגע חזרה לוולג'ה, במקרה של וולג'ה אפילו ההחלטה של הוועדה אפילו לא מדברת על השאלה האם זה עיר או אם זה כפר, כי מבחינת הוועדה בכלל מדובר פה על פארק עירוני, על שטח שהוא במהות שלו שטח פתוח. ההחלטה הזאת גם מושתתת עוד פעם על קטגוריות בינאריות, יש את הבנוי ויש את הפתוח. השטחים הבנויים הם מעשה ידי אדם, המקום לפעילות האנושית, השטחים הפתוחים הם שטחים ריקים, גם מהאדם גם מקהילה, הם איזשהו נוף שאנחנו מתבוננים עליו ואנחנו מגנים עליו מפני פלישה ומפני התערבות, אבל הוא נטול הקשר, הוא מקובע באיזשהו עבר דמיוני של טרסות מימי בראשית, שלא ברור מי יוצר אותן, הם פשוט שם, אין שם אנשים שעוסקים בחקלאות עצמה. והמבט הזה על הנוף, אנחנו היום כבר משתמשים במושג עכשווי יותר של נופי תרבות, בעצם במקום לחבר בין הנופים לבין התרבות לבין האנשים, הוא מאפשר לנתק את האנשים, את הקהילה של וולג'ה, שחיה ופועלת בתוך המרחב הזה, ולהדיר אותה. במקרה הספציפי של וולג'ה, אנחנו רואים שזה נעשה פעמיים, פעם אחת כשבנו את החומה שמקיפה בעצם את הכפר ומונעת את המעבר לאדמות החקלאיות, לטרסות, לבוסטנים, לכל אותם מקומות שהתושבים מאבדים. פעם שנייה, אנחנו מציבים את העיקרון של שמירה על שטח פתוח ולכן מניעת בנייה, גם באזור שהוא האזור הבנוי של הכפר, אותו אזור שנותר בעצם בצד השני של הגדר. אז גם פה אנחנו רואים שהתוצאה המצטברת של שני הדברים האלה זה סילוק של האנשים מתוך הנוף. שהוא הנוף, טוב, אנחנו יכולים לדבר על שמי הנוף הזה. ואני חושבת שבהחלט יש אופציה אחרת, גם בתוך התכנון. אנחנו יכולים לדבר באופן משמעותי על המקף הזה, שמחבר בין הנוף לבין התרבות, בין הסביבה לבין האנשים. אנחנו יכולים לעשות עבודה הרבה יותר רגישה, שלוקחת בחשבון את מה שקיים בשטח, ומבינה לעומק, מנסה להבין לעומק את ההיגיון שלפיו נבנו הבתים בוולג'ה, ודרך זה ולהשתמש בו כמשהו שהופך להיות חלק מהתכנון. ולא האנטיתזה של התכנון. נפלא, תודה רבה מיכל. בחלק השני של הדיון אנחנו נעשה משהו קצת מורכב, כי אני רוצה לחזור לכל אחד מכם לסבב שני, שהוא יהיה גם תשובה לדברים שעלו, גם שאלה שעלתה אצלי, וגם אני אשלב שאלות שנשלחו מהצופים. אז סליחה על הליהטות האינטלקטואלי, אבל תעשו מאמץ. אני רוצה להתחיל איתך, אביב. קודם כל, אני מניח שיש לך מה להגיד על מה ששמעת גם מארז, גם מאחרים. אני רוצה להוסיף שאלה משלי,
אתה כאמור עוסק בוולאג'ה באופן מאוד קרוב, הרבה מאוד שנים, ואתה עוסק בכלל בכל מזרח ירושלים, ואני רוצה אותך לשאול, למה דווקא וולאג'ה? יש לנו צרות ומחאובים בכל מיני מקומות בירושלים המזרחית, אבל אני יודע שלוולאג'ה יש לך פינה חמה במיוחד, אז אני אשמח מאוד להבין למה דווקא וולאג'ה. ואני מוסיף לך גם שאלה מרועי ששואל, שאלת ידע, האם הציעו לתושבים של וולאג'ה חלופות לבתים שלהם במידה שהם מסכימים לעזוב את הבתים שכבר גרים ובתים שאמורים להיהרס? אז אלו שלושת האלמנטים, תשתדלו להיות קצרים, תודה. כן, זה מאוד קל לענות על זה בקיצור. אני אולי אשתמש בשאלה של רועי, שכמה שהיא שאלה נכונה וחשובה, עכשיו מה שמאוד מדהים, השאלה הזו אף פעם לא נשאלת. כלומר, אף אחד לא ביחידת העקיפה, ולא בפרקליטות המדינה, ולא בוועדות התכנון, לא אומר, אוקיי, אנחנו נעקוף, נהרוס את הבתים. מה יקרה אז? אז התשובה הקצרה לשאלתך, רועי, לא. לא הציעו להם שום דבר. התשובה היותר ארוכה זה שכשהוועדה המחוזית הייתה צריכה לתרץ את הדחייה של התוכנית, היא אמרה שהתושבים בחלק הירושלמי יכולים ללכת לגור בשטחים, כן, אמרו שטחי C, מי שלא מכיר אז פשוט בשטחים, בין אם זה החלק של וולאג'ה שלא מסופח, בין אם זה בית לחם. אז זה החלופה שנותנים לאנשים ש... נולדו שם, שגרים שם, שהם תושבי ירושלים, אוקיי? סתלקו מפה. ואני חושב לזה, אני אגיד, מי שחלק מאיתנו כאן מהדוברים ציינו שהתכנון הוא לא עניין פוליטי, אני לא מבין איך אפשר להגיד דבר כזה, ואיך אפשר להגיד אותו בירושלים. בירושלים מאז 1967, מאז ועדת גפני בתחילת שנות ה-70, התכנון הוא אמצעי גם לשלוט בשטח, ובעיקר, או לא בעיקר, וגם לשלוט בדמוגרפיה, בדמוגרפיה הפלסטינית. אז אי אפשר לנהל את הדיון הזה אם עוד לא הבנו עד כמה התכנון הוא פוליטי, ונאמרו כאן הרבה דברים בסבב שחלק מהם הסכמתי יותר וחלק הסכמתי פחות, אבל אני חושב כולנו נשארנו במסגרת ככה המקצועית, התכנונית עניינית, לא דיברנו כמעט על ישראלים ועל פלסטינים. זה מה שמניע פה את הסיפור. אוקיי? אנחנו לא יכולים להתעלם מזה, ואנחנו לא יכולים להגיד שהתכנון הוא לא פוליטי, כשזה לב העניין. עכשיו, במקום להתווכח, או לא יודע, להעמיד על דיוקן דברים שאני לא מסכים איתם, אני רוצה ככה לחבר כמה וכמה דברים שנאמרו. בעצם, אתה ציינת, ניר, שתושבי וולאג'ה הם לא אזרחים, אוקיי? יש לנו שלוש רשויות. אז הרשות המחוקקת, כן? היא קובעת מה מותר ומה עשו, ומכילה את זה על תושבי וולאג'ה, ולא נותנת להם את האפשרות בכלל, כמו לכל תושבי מזרח ירושלים, לא נותנת להם את האפשרות בכלל לעצב את החוקים לפי האינטרסים שלהם. זה נקודת מוצא אחת. עכשיו, באנו כאן בדוברים, ושמענו את השופטת בן אור, אז באנו אל הרשות השופטת, והרשות השופטת אמרה, נכון, יש כאן בעיה מאוד מאוד חמורה, כן, לא צריך לחזור על הדברים שאמרת, אבל הרשות השופטת היא לא זו שיכולה למנוע את ההריסות. ובאנו אל הרשות המבצעת, לפחות ארז בכובעך עד לא מזמן, והרשות המבצעת אמרה, כן, מצד אחד אמרה שיש רגולציה על ועדות התכנון, ומצד שני אמרה, זה מה שוועדות התכנון החליטה, עכשיו תסתדרו עם זה. ומה זה אומר להסתדר עם זה? מה הולך לקרות בוולאג'ה? וזה גם חשוב לדבר, כן, וולאג'ה עצמה כמקרה, אבל גם כמובן, באמת יש את מזרח ירושלים ויש עוד הרבה אזורים ויישובים ערביים בארץ. מה הולך לקרות כשתהיה שם עקיפה, אם חס וחלילה תהיה שם עקיפה? איזה בעיה בדיוק תיפטר? מה המדינה תשיג בהריסת הבתים שם? ולמה אי אפשר לפתור את הבעיה על ידי תכנון שמשאיר את הבתים במקום, אוקיי? אם הסיפור הוא הסיפור של השטחים הפתוחים, וזה מה שחלק מהדוברים כאן אמרו, וזה גם מה שהוועדה המחוזית אמרה, אז שלושת הגופים הסביבתיים הכי רציניים בארץ, החברה להגנת הטבע,
אדם טבע דין ורשות הטבע והגנים, שהיא גוף של המדינה, היא גוף שהרבה פעמים דווקא מקדם התנחלויות. שלושת הגופים האלה טוענים בתוקף שההחלטה שגויה, שמה שצריך זה לאפשר הסדרה ותכנון בוולאג'ה. אז זה ברור שמשהו כאן עקום מאוד, זה ברור ששלושת הרשויות לא יושיעו אותנו, וזה משאיר את זה בידיים שלנו. לא יודע מי זה שלנו, של האזרחים, כן? הלא תושבים הם מודרים, התושבים הם מודרים, הלא אזרחים הם מודרים. זה משאיר את זה בידיים שלנו, האזרחים. ואז אולי זה מביא אותי, סליחה, אני כן מעריך, אבל מביא אותי לנימה האישית, אני רוצה להגיד אותה בקיצור. אני הגעתי לוולאג'ה לפני, לא יודע, פעם ראשונה, 11-12 שנים, אני יכול להגיד שהייתי אדם אחר, אוקיי? אז אני, הנה, גם קשה לי לדבר על זה אפילו. אז להכיר את האנשים בוולאג'ה, גם בוודאי כמו שאיברהים אמר, את הסבל שלהם, שהוא לא רק סביב הריסות הבתים, יש היסטוריה, אבל לא רק הסבל, להכיר את היופי שלהם, להכיר דברים, אושר בעין, וגם אושר באלף, אושר בעין עצוב שיש שם בעיקר סביב חקלאות, ולא רק סביב חקלאות, אלה דברים שהם היום ממש חלק מעצב מבחינתי במי שאני. ולמה זה רלוונטי לדיון? כי המערכת, אני עד עכשיו דיברתי יפה, אני יודע, המערכת האכזרית הזו, היא מבחינתה מפנה את האלימות שלה כלפי פלסטינים. מערכת ישראלית שהורסת חיים של פלסטינים. בוולאג'ה, בגלל שוולאג'ה היא בירושלים, יש לא מעט אנשים כמוני. יש ישראלים ממערב ירושלים שמכירים את האנשים בכפר, שיש להם קשרים האנשים בכפר, שהלב שלנו נקשר בלב של האנשים בכפר, ומבחינתנו, אני מרשה עצמי לדבר בשם קבוצה לא קטנה של אנשים, המדינה פוגעת בנו. אוקיי? זה לא יותר חשוב, זה, כן, זה מספיק גרוע שהיא פוגעת בתושבי וולאג'ה. אבל כל ההפרדה הזאת היא, כן, לישראלים מגיע תכנון, לפלסטינים לא מגיע תכנון, היא לב הבעיה, היא מופרכת לחלוטין, והגיע הזמן לעצור אותה, לשנות אותה. תודה, אבי. ארז, אני רוצה אותך לשאול. גם אני מניח שיש לך מה לענות. גם אני רוצה לשאול, עברו 3 או 4 שנים מאז התיקון שקרוי על שמך, האם היית עושה משהו אחרת? האם לנוכח הדברים שאתה רואה היית עושה משהו אחרת? ואני מוסיף לזה שאלה של צופה שביקש להישאר בעילום שם, אבל הוא אומר שרק לאחרונה אתה ביקשת שלא לבצע צו הריסה במאחז תפוח מערב, בגלל מצב הומניטרי של מבנה שיש בו ילדים. אז השאלה, האם אפילו במערכת שבה אתה שותף, יש הטיות לכאן, ולפעמים כן משתמשים בעניינים הומניטריים, לפעמים לא משתמשים בעניינים הומניטריים, איך אתה רואה את זה? טוב, נתחיל מהסוף, אני לא זוכר דווקא בתפוח מערב, אני דווקא זוכר הפוך, אבל לא משנה, לא ניכנס למקרה פרטני. בוודאי ששיקולים הומניטריים הם שיקולים שנכנסים אליהם, אבל זה לא, בעיניי לפחות, לא כרגע נושא הדיון, כן? אפשר לדיון על שיקולים הומניטריים, אגב פינוי במצבים שבהם אדם פשט רגל, ויש מימוש של משכנתה על הדירה שלו, כן? יש שורה ארוכה של מקרים הומניטריים שהחברה בישראל, כל המערכות צריכות להידרש אליהם מדי פעם. אבל אני רוצה לחזור לדיון בממשקים בין תכנון ואכיפה. עוד הערה מקדימה, אני כופר בשימוש במונח מערכת אכזרית, אני ממש, כמי שמכיר אותה, אני היום פחות מחויב אליה כמובן, אני סיימתי את תפקידי, אני ממש לא חושב שהמילה אכזרית מתאימה למערכת הזאת, אני כופר בה ואני מציע לא להכניס את המילים האלה לשיח הציבורי. ואני אומר את זה גם כמי שספג קיתונות של ביקורת על גם יצירה של הזהות בין החוק, בין תיקון 116 ובין השם שלי, גם הוא
כשלעצמו הוא בעייתי כמובן, אבל קיתונות של ביקורת על מעשה שהוא בעיניי היה מעשה מקצועי לעילה ולעילה, והחוק הזה התחיל מהוועדה המקצועית שבחנה משהו מכת מדינה, בית המשפט העליון התייחס אליה לאורך השנים, ובעצם תמרץ, ביקש לתמרץ את המדינה לפעול על מנת למגר אותה. אז רק שנייה אחת, בסופו של דבר אני כן רוצה לחזור בכל זאת לשיח על אכיפה שהיא אכיפה תומכת תכנון בעינינו, כן? בסופו של דבר צריך להגיד את זה, ואני אומר את זה ברמה האסטרטגית, רק שנייה אחת, אני אומר את זה ברמה האסטרטגית, כי אני חושב שהשיח בשאלות האלה של תכנון ושל אכיפה, בוודאי ביישובים ערביים, גם במזרח ירושלים, סופג רמות גבוהות של דיסאינפורמציה. תראו, בסופו של דבר, אפשר לקבל את זה, אפשר לבדוק את העובדות שאני אתאר עכשיו, אבל אני חושב שמי שיבדוק אותם לעומק, בסוף יגלה שהם נכונות. מדינת ישראל החל בעשור האחרון, בהתגברות יתרה אחרי 92, החלטה 922 שהוזכרה על ידי כבוד השופטת בנור קודם, גם בעקבות תוכנית החומש שאושרה לא מזמן של 30 מיליארד שקל, שמתוכם כעשירית לתכנון ופיתוח במגזר הערבי, עושה למעשה מהפכה של ממש, ויש מהפכה תכנונית ביישובי החברה הערבי. המהפכה הזאת מייצרת שיח תכנוני חדש בתוך החברה הערבית, ביישובי החברה הערבית והדרוזית. יש היום פעילות תכנונית גם ברמה המתארית וגם ברמה המפורטת, עם שורה ארוכה של בעיות, גם תכנוניות וגם משפטיות, שאנחנו עסקנו בהם, אני עסקתי בהם בשנתיים, שלוש האחרונות, על מנת לנסות לפתור אותם. לא דיברנו בכלל על בעיית הקניין, ויש בעיה קניינית, בוודאי במזרח ירושלים, שגם אותה אנחנו מנסים לפתור באלף ואחת דרכים. אבל מה שחשוב באמירה על המהפכה התכנונית היא, שבסופו של דבר, אין קשיות לב של מוסדות התכנון ואין אכזריות של מוסדות התכנון בהבנה וההכרה של הצרכים המיוחדים של החברה הערבית. והתכנון בחברה הערבית, ביישובי החברה הערבית, הוא בוודאי טולרנטי לתרבות. כי כאשר מדברים למשל על צפיפות, יש הבחנה משמעותית שנעשית היום על ידי מוסדות התכנון, בין יישובים מוטי כפריות לבין יישובים יותר עירוניים, והניסיון, ההבנה שהקשר לקרקע הוא קשר אחר, כן, מאשר ביישובים בחברה הכללית ושיישובים היהודיים, יש הבחנה ברורה, בוודאי ביישובים מוטי כפריות, אין רצון למצות זכויות למשל, ואם נותנים על דונם אפשרות לבנות 3 ו-4 קומות, אז ברור לכולם שהמיצוי של הזכויות ביישובים מוטי כפריות יהיה בין דורי, והבניין ייבנה קודם האבא, ואחר כך כשהבן יגיע לפרקו, אולי יבנו את הקומה השנייה וכו'. יש כן הבנה, ואני כופר באמירה הזאת שאין, כן? אני כופר באמירה שהתכנון ביחס לחברה הערבית לא מספיק טולרנטי להיבטים התרבותיים, אני חושב שזה ככלל בשנים האחרונות לא נכון. מנהל התכנון, גם משרד השיכון ורשות מקרקעי ישראל שמקדמים תכנון, מכירים את הצורך בהתייחסות מיוחדת לחברה הערבית. עכשיו, זה בוודאי לא הכל טוב, בוודאי יש עוד הרבה מה לעשות. יש בעיות קשות מאוד, למשל, בהיבטי רישום קרקע. לאורך השנים החברה הערבית לא רשמה את הזכויות בקרקע, וזה מייצר קשיים משמעותיים מאוד, מייצר קשיים בוודאי במזרח ירושלים, בהיעדר הסדר, שגם הוא מנסים לפתור אותו היום, בהיעדר הסדר קשה לייצר את הקשר בין האדם שפונה ובין הקרקע, ולהגיד אכן, הקרקע הזו היא שלו, היא בבעלותו, אבל ניסינו לאורך השנים למצוא פתרונות, בין על ידי נועל מוכתר למי שמכיר, ובין בדרכים אחרות, כדי לנסות ולאפשר מהלכים תכנוניים. אז נכון, לאורך שנים הייתה אפליה בתכנון ולא נעשה תכנון על ידי המדינה, לא התאפשר תכנון על ידי המדינה,
בדרכים כאלה או אחרות, אבל הדבר הזה משתנה, והוא התחיל להשתנות לפני 10 שנים, ממשיך ומשתנה בשנים האלה. וזו הנקודה החשובה כרגע מבחינתי, לפחות כדי לבטא את הרעיון שאני רוצה. בהינתן מאמץ תכנוני כל כך משמעותי, בהינתן כספים שעוברים לחברה הערבית, בהינתן לטובת תכנון ופיתוח, בהינתן ההזדמנות הנדירה, אני חושב, שנקראתה בפנינו, שבה אנחנו יכולים לקדם, אני חושב, את יישובי החברה הערבית בהיבטי תכנון ופיתוח בצורה כל כך משמעותית, זה יהיה בעיניי לא נכון מקצועית, לא נכון מקצועית, לוותר על אכיפה. בסופו של דבר, בהיעדר אכיפה יעילה, לא יהיה תכנון. אנחנו רואים את זה כל הזמן. אז יש שאומרים, קודם תעשו את התכנון, תסיימו את התכנון המפורט, יהיה את הפתרונות התכנוניים, רק אז תאכפו על מי שבונה לא לפי התכנון. חברים, זו אמירה מן השפה ולחוץ, לא נכונה, אף פעם לא עובדת. כי בסופו של דבר, מי שלא שומר על התכנון באמצעות אכיפה יעילה לאורך קידום התכנון, ימצא את עצמו בסוף עם בנייה לא מסודרת, לא מוסדרת, ובעיניי, בניגוד למה שנאמר, יש פה בעיה גם עם האמירה שאין בזה כשל אורבני. אני חושב שתכנון לא מסודר, בטח כשאנחנו מסתכלים לעתיד, הוא תכנון שמייצר בעיות אורבניות קשות, ומספיק לנסות לעבור במרר, למשל, מהחלק הגבוה של היישוב לחלק הנמוך, דרך הכבישים המאוד מאוד מאוד צרים, בלי אפשרות להגלות תינוקות לעבור שם בכלל, יחד עם מכוניות, כדי להבין שיש קושי, יש קושי לחיות במקום שבו אין סדר תכנוני. והדבר האחרון שרציתי להגיד, אולי בהקשר של, של, זכות, של זכות הקניין, תראו, בסוף, מי כמונו במשרד המשפטים, שמנסים בכל דרך להגן על זכות הקניין, אבל אנחנו צריכים לדעת שזכות הקניין כשעצמה, גם זה נאמר קודם, אני רוצה להדגיש, היא לא זכות מוחלטת, ויש חייבים לאזן אותה עם זכויות אחרות, בוודאי כאשר אנחנו נמצאים במקום צפוף כמו מדינת ישראל, ושמחייב אותנו גם לעשות פשרות, לא רק לטובת צורכי ציבור, באופן פרטני, כביש, גם לטובת הצרכים מדינתיים, כן? אבל גם לטובת צרכים קהילתיים, גם לטובת הקהילה עצמה. כי בסופו של דבר, אני חושב שהיום יש הבנה יותר משמעותית ביישובי החברה הערבית, שצריך להפריש קרקע לצורכי ציבור כדי שיהיה גינת משחקים, או שיהיה בית ספר, ושיש שטחים חומים, ויש קושי גדול מאוד במזרח ירושלים, למשל, למצוא שטחים חומים. אני חושב שיש הבנה שגם בעלי הקניין לא יכולים להשתמש בקניין איפה שהם רוצים ולעשות מה שהם רוצים, בין אם מדובר בצורך ציבורי ובין אם מדובר בצורך לשמור על שטחים פתוחים. עכשיו, אני לא רוצה להיכנס להכרעה תכנונית, אמרתי, אני לא מכיר ויש דיונים משפטיים על הכרעה תכנונית בוולאג'ה. אבל בהינתן, זה לא מצב שאין תכנון, בהינתן מצבים שבהם כבר הייתה התייחסות תכנונית, וההתייחסות התכנונית הזאת ביקשה לשמר את השטח כשטח פתוח, שוב, אני לא רוצה להתייחס לוולאג'ה, אני לא מכיר לעומק את התיק, אבל את ההכרעה התכנונית, אבל בהינתן הכרעה תכנונית ששטח מסוים מיועד לשטח פתוח, כן? לשטח חקלאי, לצורכי ציבור, לצורך העניין לשצ"פ, למוסדות ציבור. בהינתן הכרעה תכנונית כזאת, חברים, קשה לי לקבל אמירה, אנחנו לא נכבד את ההכרעה התכנונית הזאת. בסוף, כשיש הכרעה תכנונית, לא כולם מקבלים מה שהם רוצים. לא כולם יכולים את הקרקע החקלאית שלהם להפשיר. לא כולם שקיבלו קרקע חקלאית בירושה, אפילו בצמידות דופן בהוד השרון, לא כולם יקבלו את השטח כשטח לפיתוח. תכנון עושה איזונים. בדרך כלל הוא עושה אותם על רקע תכנוני ולא קנייני. ביישובי החברה הערבית דווקא יש רצון כמה שיותר להתחבר לקניין. אבל אנחנו רואים את זה כל הזמן.
תמיד יהיה מישהו שהקרקע החקלאית שלו תהיה מחוץ לקו הכחול, ועוד יותר רחוק מהקו הכחול, לא כולם מקבלים את מה שהם רוצים בתכנון. ובסוף אני חושב שאחרי שתהיה אמירה תכנונית כזאת או אחרת, שוב, אמרה מיכל, אפשר לתקוף את ההחלטה הזאת, אבל בסוף כשמתקבלת החלטה תכנונית, בעיניי נכון יהיה לכבד אותה, אחרת אנחנו נאבד קשר קשר למנגנונים של של כל מדינה, של מדינת ישראל, של כל מדינה אחרת, וגם אם ההחלטה לא אוהבים אותה, החלטה התכנונית הזאת לא אוהבים אותה, אבל אם היא נשארת על מכונה, בעיניי היעדר כבוד כלפי ההחלטה הזאת, היא משהו שהוא פוגע במוסדות השלטון. מה יעשו עם זה עם אכיפה? מה יעשו עם זה בבית המועצה? זה כבר שאלה אחרת. קודם כל, בוא נבין לעצמנו שיש לפעמים הכרעות שלא לא, לא מקובלות עלינו, אבל אנחנו צריכים לקיים אותן. תודה רבה, ארז. רק הערה שלי, חלק מהדברים שציינת נוגעים למגזר הערבי, אבל לא לירושלים המזרחית, כי תוכנית 3790, שהיא ה-922 של מזרח ירושלים, לא כל כך מתמודדת עם השאלה הזאת של תכנון. אני מסכים, במזרח ירושלים... הוואקום התכנוני הזה בירושלים המזרחית אפילו יותר חמור מאשר במגזר הערבי. ניר, סליחה, זה מה שרציתי להגיד, לציין בארץ, ולהגיד לו את הדבר הזה, שמזרח ירושלים הוא לא כולל, ולא בתוך התקציב הזה שהזכיר, ולתוכניות במגזר הערבי. יש לי רק שאלה לפני שאנחנו נסיים, לארז, האם אתה כבר, אני עכשיו שמעת את הסיפור, ואנחנו במפגש הזה בעניין של וולג'ה, וזה לא טוב שאתה תגיד, כי אני לא נכנסתי לעומק של וולג'ה ולעתיק הזה ולא מכיר. אתה, אני שמעת כל העובדות, ויש לך, ואתה, אם אתה רוצה ביותר, שהתמונה תהיה יותר ברורה, אתה מוזמן להגיע. לפחות, يعني אתה צריך להגיע לשם ולהכיר, לפחות להכיר, אפילו שזה פעם ראשונה של הביקור שלך שם. חייב להסתכל בעיניים שלך, לראות את המצב שם. ואני מזכיר לך שוולג'ה הזאת, מה שאנחנו מדברים עליה, היא נמצאת פיזית בצד הפלסטיני, מחוץ להגדר. يعني הגדר הוא הפריד אותה בין ירושלים לבין וולג, את הגדר שם. אז השאלה שלך עכשיו, בבקשה, רציתי לשאול אותך, האם אתה באמת עכשיו, לאחר מה ששמעת, תומך בעניין של למצוא פתרון לעניין שלנו, או שאתה לא עם הדבר הזה? והאם יש, אנחנו נשמח לשמוע ממך, ואני לא חושב שתמיד להשאיר את התיקים לבית המשפט שהיא תדון שם. למה שלא יהיה הזדמנות להסכמות או משהו כזה? ואנחנו לא, כמו שאמרת, אנחנו מכירים ויודעים טוב מאוד שלאחרי התכנון, לא כל מה שאנחנו רוצים אנחנו נקבל. זה ברור, ברור לכולם. ואפילו גם אני, בעצמי, אני אומר את זה, אם הבית שלי לאחרי התכנון זה יוצא חוץ מהתוכנית, אין לי שום בעיה. אבל חייב למצוא תוכנית מתאר, וצריכים לתת הזדמנות לאנשים ולבעלי הבתים האלה, יכול להיות שחלק משמעותי מהבתים האלה ייכנס בתוך התוכניות ותוכנית המתאר שאנחנו עובדים. ואנחנו אנשים ותושבים רצינים מאוד, בעניין זה אנחנו התחלנו כבר בשלבים הראשונים, ועשינו את האיחוד הסביבתי, והצגנו את זה, ואנחנו בקשר עכשיו עם הוועדה המחוזית, והסכמנו שתהיה עוד פגישות איתם שם, אבל צריכים גם לקבל הזדמנות על זה. לא שאנחנו נקבל הריסות של 40 בית עכשיו, ואז נמשיך... תודה, איברהים. ארז, תשובה קצרה ברשותך, כי אני רוצה גם לשמוע את מיכל ואת נאוה. בוודאי. איברהים, ראשית, לא יצא לנו להכיר, אבל אני באמת עשיתי במהלך הקדנציה שלי הרבה סיורים ביישובים רבים, אני עכשיו כבר לא בתפקיד, אני אשמח לבקר, אבל אני כבר לא בתפקיד. אם יש שיח עם הוועדה המחוזית, אז זה טוב בעיניי. בסוף הוועדה המחוזית הבנתי שנתנה פתח לתכנון, תנסו לשכנע כמה שיותר. אני חושב שבהחלט, כשיש שיח
לא אמצעי, ואני ראיתי את זה קורה לא מעט, יש פתיחות ונכונות לנסות ולהגיע לפשרות תכנוניות, גם הוועדה המחוזית תהיה כנראה מוכנה להתפשר יותר, אבל נקודת המוצא בעיניי היא שבסוף צריך לכבד גם דברים שהם פחות, ואתה אמרת את זה, שהם פחות מקובלים. אני מקווה שהשיח הזה יצליח לייצר איזשהו פתרון שהתושבים יוכלו קצת יותר לחיות איתו, כנראה לא בשלום, אבל אולי באיזושהי הכרה של המציאות החדשה. אז זו התשובה שלי. תודה רבה. גברת בן אור, אותך הייתי רוצה לשאול, גם אני אשמח אם תגיבי לדברים שנאמרו פה, וגם שאלה נורא מעניינת שעולה לי, התיקון, תיקון קמיניס כמו שהוא נקרא, מאוד מגביל את השופטים בכל הנוגע לאכיפת דיני מקרקעין, מטיל מגבלות, מטיל כל מיני סייגים לאפשרות למשל לעכב ביצוע צווי הריסה וכאלה דברים, איך את מרגישה לגביו? וגם שאלה שעלתה ממנל, מדוע אין בפסיקה ביטוי לחובת התכנון והשפעתה על בנייה ללא היתר? מדוע בוחרים בהרס בתים באופן כה תדיר, למרות שזה לא ברירת המחדל בחוק? בכל מה שנוגע להגבלת שיקול הדעת השיפוטי על צווי הריסה, אני רוצה לומר שבעיניי היה צריך ליצור הבחנות ברורות יותר בין צווי הריסה או שיקול הדעת, בכל מה שנוגע לצווי הריסה שנוגעים לבנייה ללא היתר על קרקע מתוכננת. זאת אומרת, במקרים הבוטים והגסים, ואגב, אני חושבת שקראתי באיזשהו מקום שמבחינה מעשית בוצעו מאות צווי הריסה או צווים שהורו למי שבנה להחזיר את המצב לקדמותו, לגבי באמת בעלי עסקים. אנשים שבנו בשביל רווח כספי, לא שזה רק שלעצמו שאדם רוצה להרוויח, אבל בטח לא על קרקע שהייעוד שלה הוא אחר. ושם באמת העיכובים שנוצרו במהלך השנים בהליכים שיפוטיים שמנעו החזרת המצב לקדמותו של כל מיני מתחמי מסחר שצמחו להם במקומות שלא היו צריכים לצמוח, אין לי שום בעיה עם זה, אני חושבת שזה צריך היה להיות מושא לאכיפה קשה, תקיפה, ששנים התמהמהה, וזה שעושים שימוש בכלים שהתיקון, שארז לא אוהב לי שהוא נקרא על שמו, אבל זאת המציאות, בעיניי זה רווח והצלה. יש הבדל בין זה לבין בתי מגורים שנבנו לא באותו סוג של פריעת חוק, זאת אומרת של קרקע מתוכננת, שמישהו חשב שמתאים לו במקום 100 מטר רבוע לבנות 150 עמוד שאסור לו, אלא מישהו שנקלע, ואנחנו מדברים על עשרות אלפי בתי אב, שנקלעו למצוקה, שלא יכלו לבנות מגורים חיוניים, לא בשביל להתעשר ולא בשביל לעשות עסקאות נדלן עתירות כסף. ואז השאלה, אם אני לא רוצה לפתוח פה דיון, זה נושא כבד, איך עושים את ההבחנה בין הסוגים השונים של הפרות חוק? ומהבחינה הזאת עלתה פה הערה, נדמה לי שאביב התייחס אליה או אברהים, מה מציעים למי שעושים לו? זאת אומרת, בצד אחד, בית המשפט, ואני בעניין הזה, יש לי סנטימנט אוהד, מכל הכבוד גם אני מרכינה את ראשי, כלפי מה שאמר בית המשפט העליון, שאתה לא יכול לתת יד להשתוללות. זאת אומרת, שבית המשפט יכשיר או ימנע מכיבוד צווים, אכיפת צווים שיפוטיים, בגלל שלא היה תכנון. אבל מה הפתרונות שמציעים? זאת אומרת, אי אפשר להפוך אנשים להומלסים.
ובעניין הזה, חוץ מההתקדמות שארז הצביע עליה, ואני מבינה שזה המצב היום, שיש יותר תשומת לב לערכי תכנון אפקטיביים, שזה בעיניי חייב לבוא יחד עם אכיפה, ואני מסכימה שאי אפשר לחכות עד שיבוא המשיח, כי כבר לא יהיה מה לתכנן אם נתעכב, אבל יחד עם ההגברה של מאמצי התכנון תוך שיתוף הקהילות הרלוונטיות וכיבוד הצרכים שלהן, חייבים להציע פתרונות. אנחנו מדברים בבני אדם, אנחנו מדברים באנשים שהולכים לקחת להם את הבית ולא את הארמון, אלא אנשים שבנו בית כי כולנו רוצים לגור מתחת גג, תסתכלו מה שקורה בחוץ, אף אחד לא רוצה להיות בחוץ במזג אוויר כזה. אז את זה אני הייתי רוצה לראות איך זה מתקדם. בית המשפט לא יכול לייצר מדיניות, עם כל הכבוד לוויכוחים על אקטיביזם שיפוטי ופסיביות, בסוף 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 גם גדולי האקטיביסטים לא יכולים לייצר פוליסי. אז הם יכולים ליצור, כמו שאני ניסיתי, ליצור לחץ על הוועדה המחוזית, להתחיל לתכנן אזור. יכולים אולי באמצעות ועד פיצויים לגרום לרשויות לזוז. אבל לקבוע איזה מין קביעה גורפת שאומרת, עד שלא תתכננו, לא נאכוף, זה לא מקומו של בית המשפט. אין אף שופט, לפי השקפתי, שיכול להרשות לעצמו לומר דבר. זה עניין של פוליסי שרשות מבצעת. אז בית המשפט כן יכול באמצעות ביקורת, הליכי ביקורת שיפוטית על תוכנית, לבחון את השיקולים. עכשיו עומדת על הפרק התוכנית של וואלג'ה, אני אמרתי מלכתחילה, אני לא רוצה להיכנס לזה, אני לא חושבת שזה ראוי. אבל זה המקום של בית המשפט לבחון שיקולים תכנוניים, האם הם באמת עולים בקנה אחד עם כללי הביקורת השיפוטית של סבירות, של מידתיות, של רציונליות, של התאמה לצרכים, כל הכללים הידועים שבית משפט צריך לדון על פיהם. זו דרך חשובה ואפקטיבית של בית המשפט, ואתם יודעים שבתי המשפט התערבו לא פעם ולא פעמיים בתוכניות שלא ענו על הכללים. אז זאת הדרך, אבל לא, להכשיר הפרת חוק בדרך של אמירה, אני לא אכוף צו, כי לא הסדרתם את כל הנושא התכנוני, זה בעיניי מהלך מאוד מסוכן ולא מתאים לרשות השיפוט. תודה רבה. מיכל, אני לא יודע איך את יצאת מכל האירוע הזה, אני טיפה מיואש בוויכוח, בפער הזה בין המערכת האכזרית או לא אכזרית, אז על כתפייך מוטלת עכשיו המשימה לתת טיפה תקווה. בהנחה שהשלום לא הולך לפרוץ מחר בבוקר, האם את רואה דרך שבה הרשויות יכולות לפעול כדי לתקן, לשפר את המצב בוואלג'ה, בירושלים המזרחית בכלל, בלי המהפכות הגדולות, מהיום למחר? אז אני אענה לך ואני גם עונה לארז, אני לא חושבת שיש בינינו ויכוח על האם תכנון זה דבר טוב ורצוי. אני חושבת שזה ברור שזה דבר רצוי. השאלה היא מה נקודת המוצא שממנה יוצאים אל התכנון. והאם נקודת המוצא היא אותה ירושלים תנכית שאותה אנחנו מדמיינים, או שנקודת המוצא היא האנשים והקהילות שנמצאות בשטח. אני מסכימה אגב עם ארז, שאני חושבת שלמיטב ידיעתי ביישובים הערביים בשנים האחרונות נעשים הרבה מאמצים באמת לקחת את המצב הקיים ברצינות, ולהבין שהוא משקף אורח חיים של אנשים ולהתמודד איתו בכלים חדשים. וכן, זה דורש מאיתנו כמתכננים לחשוב מחוץ לקופסה, וזה דורש מאיתנו להכיר במה שקיים כדבר שיש לו ערך, ולהבין אותו גם הרבה יותר לעומק ממה שאנחנו בדרך כלל מבינים אותו. אז במובן הזה אני חושבת שכן, בהחלט יש הרבה מה לעשות, ויש היום ניצונים, רואים אותם במקומות אחרים. לצערי זה לא כל כך המצב במזרח ירושלים. יש היום תוכניות, התכנון מתעדכן, אמנם 3790 לא נתנה כסף לתכנון, אבל עושים תוכניות כאלה ואחרות, גם ברמה המתארית, גם ברמה מפורטת. הבעיה היא שהן לא מתמודדות עם הבעיה הכי גדולה בירושלים המזרחית, והיא המגורים.
והבעיה הזאת, כל עוד אנחנו נמשיך להתעלם ממנה במסגרת התכנון, אנחנו לא נוכל להתקדם קדימה בצורה משמעותית. אז אני חושבת שאנחנו, בהחלט יש לנו היום יותר ויותר כלים, ואנחנו צריכים להמשיך ולשכלל את הכלים שקיימים, ותהיה לנו את האפשרות לעשות את זה. מה עושים עד אז? אם אני חוזרת לשאלה של נאווה, אני חושבת שיש מקום בירושלים בכלל, מתנהלת דרך החרגות, תכנוניות, משפטיות, כאלה ואחרות. אני חושבת שבמקומות שבהם באמת אנחנו מבינים שהתכנון עד היום לא ענה על הצרכים באופן מהותי, יש מקום לעשות החרגות כאלה ואחרות ולאפשר הסדרה לפני הריסה, ולאפשר לאנשים להגיע להבנות עם מוסדות התכנון, בהנחה שמוסדות התכנון באמת מוכנים לעשות את זה. אני רוצה להזכיר שהוועדה המחוזית הייתה יכולה, גם יש לה בסמכותה, להחליט שאם הרשות המקומית התרשלה בהכנת תוכנית, היא יכולה להחליט שהיא מכינה תוכנית בעצמה. הייתה יכולה לעשות את זה. עד היום זה לא קרה, אני לא יודעת למה. אז בהחלט יש לנו דרך לפעול, אנחנו צריכים אבל לרצות לעשות את זה, אנחנו צריכים לתת לגיטימציה לאנשים שחיים בירושלים, וימשיכו לחיות בה, הם לא נעלמים, זה המציאות מראה לנו. תודה רבה לכולם, זה היה דיון אני חושב יוצא דופן במפגש הזה, מפגש לא רגיל. שלוש הערות, דבר ראשון חסר פה דובר אחד נוסף, וזה מנהל תכנון. אני רוצה להגיד שהזמנו את מנהל תכנון, והם בחרו שלא להגיע, כי הם, יש להם, הם מרכיב חשוב מאוד בפאזל הזה. הערה, התנצלות לכל מי ששלח שאלות, גם בצ'אט וגם בפייסבוק, ולא הספקתי להגיע אליהם. אם תעלו את השאלות עוד פעם בפייסבוק של מכון טרומן, אני אעשה כל מאמץ לענות עליהם בעצמי, או לשאול אנשים שהשתתפו באירוע ולהשיב לכם. בצ'אט ימצאו סקר סביעות רצון, אני אשמח מאוד, אם תמלאו אותו. אז אני רוצה להודות לכל הדוברים, אני רוצה להודות לתמנה כהן וסווטה קונוביץ' שארגנו את האירוע הזה בזריזות באמת יוצאת מגדר הרגיל. אני רוצה להודות לדוקטור לינדה יעקב שדה שיזמה את האירוע ועזרה מאוד לארגן אותו, ולפרופסור ורד ויניסקי סרוסי, ראש מכון טרומן, שגרמה לכל הדבר הזה לקרות. אני מאיץ בכם להמשיך ולעקוב אחרי מה שקורה בוואלג'ה, ומה שקורה בבית המשפט העליון בקשר לוואלג'ה, ולהרים את הראש כשאתם נמצאים בחוץ בירושלים ולחפש את וואלג'ה, אבל אולי אחרי שתעבור הסופה. תודה רבה לכולם. תודה רבה.